יאללה, הזמנות שלכם. מה אנחנו מדברים? אני מסבירה לכם על כל מוצר, על אוברה. אוקיי? זה מאוד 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 טעים, זה מרגיע את הגוף ועוזר לנו בחילוף חומרים. סבבה? סיבים תזונתיים, יש בזה בעצם את כל הוויטמינים וכל מה שאנחנו צריכים. זה ממש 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 מוריד שומן בטני. אוקיי? אני שותה 2 כפות מזה כל יום על 2 ליטר. סבבה? גם פה זה תוסף תזונה, יש בזה הכל, זה טעים ברמות על, וזה עוזר לי לשתות. זה מה שיש במשקה בוסט שלי, זה על אוברה ותה. הלאה, חטיף מלוח. יש לנו בעצם את החטיפים המלוחים, זה מגיע בקופסה של 10, סבבה, זה בטעם ברביקיו, זה למי שאוהב מלוח, ובכל מנה יש 11.3 גרם חלבון, זה ממש כאילו נגיד אתם רואים את הסמל? יש? למה? בגלל